אנחנו רק 2, שלום חברים, פה אנחנו משחקים במיינקראפט. נראה לי כדאי שנבנה חומה, כי כולם יבואו עלינו ראשונים, כי אנחנו רק 2. נכון. כדאי שלא נצא כל כך הרבה. שנינו צריכים לשמור. עושים משמרות. לא, שנינו חייבים לשמור. הם עושים יבואו עלינו הרבה. הולכים מהפארקור. נעשה שדרוג לכסף, ואז שנצטרך זהב, רק נלך. אוקיי, אז אני... תלך לזהב, תביא קצת כסף. טוב, אני אלך לזהב. טוב, תשמור דריד. עכשיו הם ינסו להוריד אותנו, כי יש להם הזדמנות. אני הולך להביא עכשיו סגולים. אוי. נפלת שיט. אין אף אחד בקבוצה, אני רץ. רגע. באים. שיט. כבר באים. אל תבנה גשר, שהם יבנו לבד, שילך להם בבלוקים. ניטה, אתה בא לעזור? עכשיו אני אעשה לנו זהב בבייס. לא לבנים, זהב אני אעשה לנו עכשיו בבייס. ניטה? אבל באים... יש שם זיין. אני הולך מהצד השני. אתה מהצד הזה. לא! הכל טוב, אני עושה דברים. אני אשאר לעשות אותנו לבנים, שלום חברים, תראו קסם. פה אתם יכולים להחליף סקין שבא לכם. אני אבחר סקין כזה. תראו. תדן, זה החליף סקין. איזה מטורף. עשיתי את כל השדרוגים של הכסף. אני עכשיו קונה רק מזל. שאנחנו נוכל... יהיה לנו יותר גדול. אני עכשיו קונה לנו שיהיה לנו יותר מזל לכסף, ואולי אפילו יכול לעשות לנו משם דב. ואנחנו לא נצטרך לעשות מהקבוצה בכלל. ניטה, תעשה גשר יותר גדול, מבורך ל2, שלא ניפול. סבבה. גשר שאני יודע איזה גשר לעשות. אוקיי, עכשיו יש לנו מלא חומים, כמו זבל. או זה שיש לנו כאן מוקשים שמנסים להרוג אותנו. לא! או זה מנסים להוריד אותנו כאן. בואו מהר. נפלתי בטעות. אני קונה קשת. תסלוף בו. אני חייב לנו מטיילות סגולים, שיהיה לנו מזל הכסף. ניטי! פגעתי בו! הפתעת אותו אולי? לא. צריך הגנה דחוף לבית. הנה, אני רק אעשה לנו כפול 2 מזל על הכסף. שיכולה לעשות לנו זהב. מה? קבל עכשיו איך עושה לנו זהב. קבל. וזה לא, עדיין לא עושה לנו זהב? שנייה. תעזור לי בחומה. דקה, אני משדרג את עצמי קצת, שאם יבואו להרוג אותנו. אני עושה לו עוד טיפה שדרוגים. אתה רוצה שנוכל להשיג זהב? אז חכה דקה, אני אנסה לתקן את זה.
או, עכשיו יהיה לנו זהב. או. קבל. זהב, יאללה, W. ניתן פה יש פה 3 יאללה, אני קונה בלוקים. יאללה, יש לי 300 בלוקים. לא, 500. יאללה. ניתן, אני עושה גשר לסגולים שהוא יהיה טוב. יש לי סטאק של זה. אני עכשיו עושה. אני שם לנו בלוקים בין הכי חזקים במשחק, על הבובה. יהיה להם עכשיו קשה רצח לשבור אותנו. אני קונה עוד הרבה כאלה. אני שם לנו בלוקים ברזל. ניתאי! מה? תראה! הולי שיט. הולי שיט. לא, ניתאי. נקש בו. הוא איזה אפס. איזה אפס, הוא ברח. אני מת. איזה... איזה ילד אפס, איזה טמבל. אני לא איזה ראיתי אפס. או שיט. איזה אפס. מניאק! קנה בלוקים בברק. קנה בלוקים בברק. גבוסה יקרה שלנו. אנחנו צריכים לעזוב אותה. הכחול שניסה להרוג לנו את הגבוסה, מת, והרגו לו גם את הגבוסה. יאללה, הוא נפל ואז... לאיזה גבוסה עוברים? לכחולים, בוא. לא, לכחולים חפשי. בוא כבר, מהר. רגע, דקה, אני קונה נכנס בקשת, שאני אוכל להרוג אותם שם ולהשתלט להם על הכביסה. את האמת שהירוקים הרגו אותנו בהם 2. אני רוצה לשבור אותם. אין לי כל כך אינטרנט. דקה, אני קונה לי עוד איכותים לחץ בקשת. אני קונה שנוכל לשבור להם את הפנים. גם אני קונה. ניתן, עכשיו באים. נו, נדי בית. נחכה עד שיבואו אלינו ורק אז נברח. כי חבל על הזמן, אנחנו יכולים להשיג עוד כסף. ניתן, לא זוכר מה פעם קודמת שהם באו. קח את כל הבלוקים שאני שמתי, חבל עליהם. אנחנו יכולים עכשיו להגן על עצמנו עם הבלוקים האלה. קח את כולם. הם גם שווים הרבה, קח את כולם. נשים אותם בבייס החדש. כן, בדיוק. יכול לעזור לי? זה פחות מה... כן, דקה, רק דקה, אני צריך לקנות כמה דברים. הכחול הזה נראה טוב, אני רק אומר. אני מחדק את עצמי קצת. שנוכל ללכת חזקים. נעשה שוויון. קנה פיקס, שזה יותר מהר. לא, אני קניתי שוויון. לקנות בלוקים מטורפים? כן, בדיוק. אנחנו חייבים בלוקים בתוך הדברים. יאללה, ניתאי, זהו? אני קצת קונה לי עוד בלוקים שיהיה לי ליתר ביטחון. 240 זה מספיק? כן. לי יש כמעט 100. יש לי 100 ו... יאללה, הולכים. הולי שיט, הירוקים הלכו כל הזמן שהיינו כאן. כמו חולה, חכה שיבואו אלינו. חכה שיבואו אלינו ונברח על החיים שלנו. סמוך עליי.
רוצה שנעטוף אותנו במלא בלוקים? לא, זה לא יהיה טוב נראה לי. פעם עשינו איזה זוכר? כן. אני יכולה לעשות לי שריון נדיר. חדה כאילו. קח את הזמן, אף אחד לא בא. חבל על הזמן, כאילו. אנחנו יכולים להיות יותר חזקים. ניתן מישהו בא! רגע, אם הוא שריון קטן, אנחנו יכולים... הוא נדרייט! אולי שיט, אני רואה אותו. ברח! איך הרגו אותי? אני ברחתי למעלה. ברח על הרעיב שלך. הוא מאחוריך. מניאק, מניאק. חברים, היה נעים. איזה אפס, אני אומרת. איזה, נשאר אדום אחד. זה אני. אתה כאילו, נבלבל. איזה אפס. יואו. תשמע, אתה יכול לנצח את זה. לך לסובים. תראה איך הם התיקו ממנו הסיובים האחרות. מאחוריך, ברח. וואו, הוא אפילו עזר עם הבלוגים שאני קניתי. ברח. חברים, אז כן, זה אחרי הסרטון. אנחנו מקום שני, זה גם טוב, אז יאללה, ביי. בוא נעשה תיבות.